הביטחון, ילדי נחשון החמודים שעבדו כל החדך וחילקו מים, מגיע להם במאה תקופות כפיים. תודה לשקד הישראלי, שני שרשונים שהיו פה זכו פתאום מהשקד והתמרים. תודה לשאר נותני החסויות, ואני מקצר, לפני שהגשם יבוא, בואו ניתן את הרשות לניר, לניהל את הטקס. אנחנו נעשה את זה קצר ומהיר כי הגשם כבר פה. נתחיל במקצה, איפה עירית? בואי עיריתוש, מקצה 5 קילומטר ילדים, 5 קילומטר בוגרים. ונתחיל מ5 קילומטר גברים, מנצח כללי בתוצאה של 20 דקות 35 שניות ממבשר ציון, יעקב הלל. בבקשה יעקב, בוא עמוד פה על הפודיום. איפה הצלם? הוא במקום השני מירושלים, קרייג שולצמן. קרייג, וואו, from Jerusalem. רגע, כמה עוד לי? הוא במקום השלישי מעמותת ליאור בראשון לציון, יאיר ברקוביץ'. תנו להם מחיאות כפיים. איפה ברקוביץ'? יאיר ברקוביץ' נמצא כאן? לא, אבל הנה, אורנה פה, מה קרה? לא. ושי קטן איתנו. אוקיי, תודה רבה חברים. נעבור לשלושת המנצחות הכלליות מירושלים. מנדי מורגן. רואים שם את הקבוצה מקנדה, אפילו קנדה. זה שובר רגליים, אני לא אוהב לעבוד ככה. מה, בעלי רבות? מנדי מורגן, אפילו קנדה. שלחו פתוח? לא, לא, לא. That came all the way from Canada to this first dinner race. ומספר 2, מפתח תקווה, חברה לפני כמה חודשים מתחרות הטרנס-אלפ העולמית, שרית חממי. שרית חגי. זה תוצאה של 22 דקות 38 שניות. מנדי מורגן did it at a time of 22 seconds and a minute and 4 seconds. ומספר 3, לילך בר נתן. איפה לילך? והרצה כוכב את הפרק כמו הגדולה והיא גם רצה כמו שנאמר נראה דורשת נראה מקיימת הפוגה קטנה נעשה לטובת פרופסור שאול אדמי ואותיי ואותיי, תנו לו מחיאות כפיים, תכף אני אספר לכם מי הוא. הוא גם בן 74, הוא גם ייצג אותנו בשתי אולימפיאדות בתור מלאך, והוא גם הולך כל שנה מאות קילומטרים שאתם רצתם, הוא הלך, הוא מקיף את הכנרת, הוא סובב את באר שבע. שאול אדמי ואותיי ואותיי. ונמשיך ב5 קילומטר, נערים עד גיל 16, במקום השלישי, מכאן, האזור שמשון, יותם מנדל. הוא במקום הראשון מקיבוץ תל שחר, גם שייך כאן לאזור מושב, סליחה, זה גזר או מטה יהודה? תל שחר שייך למועצה אזורית מטה יהודה. מקום שני, יהל כאן. הוא במקום הראשון, ממועדון רצי תל אביב, אדם, ובא. גבירותיי ורבותיי, תנו להם כפיים.
לאדם.